המנחה מהבית השכן, פודקאסט משחקי תפקידים ישראלי. ברוכים הבאים לפודקאסט המנחה מהבית השכן, ואיתי היום נמצאת חן. היי חן. שלום ליעד, מה קורה? בסדר. אנחנו היום נמצאים שנינו, ובעקבות כך החלטתי שנשחק משחק תפקידים ביחד. מה את אומרת? תמיד זה כיף משחק תפקידים ביחד. מה אנחנו הולכים לשחק היום ליעד? אז היום אנחנו הולכים לשחק משחק תפקידים ללא מנחה בשם מיקרוסקופ, שיצר אותו בן רובינס, שיצר עוד המון משחקי תפקידים ללא מנחה. ובעצם במיקרוסקופ אנחנו בעצם הולכים לבנות היסטוריה של עולם כלשהו. אוקיי, זה נשמע מגניב. כן, זה ממש ממש מגניב. ומה שאנחנו בעצם צריכים בשביל המשחק זה את הספר של המשחק, וסוגים של דפים. במקרה שלנו אנחנו נעבוד עם דפים וירטואליים. אז אנחנו מראש כבר הכנו לעצמנו דף גוגל דוקס, ואנחנו צריכים קודם כל להחליט מה הנושא של המשחק שלנו. אז מה את אומרת, מה הנושא שאנחנו נבחר? אני אומרת שחייבים להתחיל עם חייזרים. חייזרים זה טוב. מה דעתך? אנחנו רגילים לדבר על דרקונים ומבוכים ודרקונים. מה דעתך שבמקום דרקונים יהיו לנו חייזרים בימי הביניים? או, חייזרים בימי הביניים. נשמע מהמם. אז יש לנו במשפט אחד, חייזרים בימי הביניים, החיים והפלישה. בסדר גמור. אז אחרי שעשינו את זה, קבענו מה הנושא של המשחק, אנחנו יוצרים טבלה, 3 עמודות, בכל אחת מהעמודות אנחנו נכתוב או חייב, משהו חייב להיות בהיסטוריה, או אסור, מה אסור להיות בעולם שלנו, בהיסטוריה שאנחנו עליו, או רוצה, מה אנחנו רוצים שיהיה בהיסטוריה. אז אנחנו נתחיל בכל אחד בשני דברים. אני אהיה ראשון? כן, לך על זה. אז אני לא רוצה שלחייזרים יהיה נשק עתידני סופר דופר מפותח. כן, זה תמיד די מבאס שזה קורה. אז אני רשמתי באסור נשק עתידני, ואני רוצה שבעולם שלנו יהיה ריבוי תרבויות. אין תרבות אחת, יש ריבוי של תרבויות. תורך. אוקיי, אז אני רוצה שלחייזרים יהיה מיינד הייב, מוח כברת. את רוצה את זה או בחייבת את זה? אתה יודע מה, אני מחייבת את זה, שכנעת אותי. אין בעיה. אז אני רושם בחייב, מיינד הייב, מוח כברת. ועוד דבר נוסף? והדבר שאני אוסרת עליו, ה-chosen one, הבן אדם האחד שיש לו את כל הפתרונות וכל השאלות וכל התשובות לכל השאלות. הגיבור המושלם. אוקיי? אני מוסיף לחייו, אני רוצה מלחמות דת. אוקיי, אהבתי. אני רוצה מלחמות דת בהיסטוריה שלנו, ואני אוסיף ורוצה, אני רוצה פסטיבלים. אני רוצה שיהיה לנו פסטיבלים. תורך. אוקיי. מה שאני רוצה, תגליות של ימי הביניים. אני רוצה לראות ממציאים דגולים, והמצאות אדירות, ואת כל הדברים הכל כך דווינצ'יים שיש. המצאות מיוחדות. המצאות מיוחדות וממציאים מיוחדים. אוקיי? אתה רוצה להוסיף עוד אחד? לא עולה לי לראש משהו כרגע. אני רוצה לאצור יבשת אחת. נתמקד בגילויים של יבשות. הגיוני לגמרי.
ויכול להיות שנגלה את אמריקה 1000 שנה מוקדם יותר. ידעתי שנעשה את זה. רוצה להוסיף עוד משהו? או נסתפק בכל אלה? אני בינתיים הייתי מסתפקת בכל אלה. השאלה האם נוכל להשלים דברים בהמשך, אם נראה שצריך. לא, אנחנו מראש קובעים, אנחנו במשחק יכולים להוסיף עוד דברים, אבל הטבלה עצמה ברגע שהיא כתובה, אנחנו לא יכולים להוסיף עוד דברים, לאסור ולחייב. אנחנו יכולים להוסיף דברים שלא קשורים, זאת אומרת, לדוגמה, אנחנו יכולים להגיד שיהיה לנו אירועים שעוסקים לא יודע, פלישות חייזרים מגזעים שונים. אז אנחנו לא חייבים לשים את זה בחייב, אסור ורוצה, אנחנו פשוט יכולים לעשות את זה. אוקיי. פשוט שאנחנו ברגע שאנחנו כותבים את החייב, אסור ורוצה, זה בעצם מכניס אותנו. אפשר להשתמש בזה... איזשהו גיידליינס, איזה שהם קווים... בדיוק. אפשר להשתמש גם בטבלה הזאת, אפשר להשתמש בה גם להמון משחקים שלאו דווקא קשורים למשחק הזה. כן, האמת שזה יכול להיות טבלה נהדרת לכל משחק תפקידים שאנשים בונים בעולם. בדיוק, זה אחלה דרך ליצור. מה שאנחנו עושים עכשיו, בעצם במיקרוסקופ יש את העידנים, אירועים וצנות. אנחנו בעצם נבחר כרגע את העידן הראשון, מהו העידן הראשון, מהו העידן האחרון, ואנחנו נבוא ונחליט מה מביניהם אי אפשר יותר מהעידן הראשון, אי אפשר לפני העידן הראשון ואי אפשר אחרי העידן האחרון. אנחנו במשפט, כל אחד מאיתנו יבחר עידן או ראשון או אחרון, ונחליט בהסכמה, במשפט אחד, במילה 2 אפילו, מהו העידן, במה עוסק העידן, ואז אנחנו נצבע אותו בשחור או בלבן. שחור זאת אומרת שהוא עידן רע, יכול להיות שיהיו בו מלא אירועים טובים, אבל הוא עידן רע. לעומת זאת, לבן זאת אומרת עידן טוב, התקדמות. אנחנו יכולים להחליט שטוב למי, יכול להיות שיהיה טוב לחייזרים, יכול להיות שיהיה טוב לבני אדם, אנחנו לא יודעים. אנחנו לא בצד של החייזרים? אני לא יודע באיזה צד אנחנו נגלה. זה מבאס. אני גם בצד של החייזרים פה. אז אפשר שהנושא של המשחק שלנו הוא פלישות חייזרים בימי הביניים. אז העידן הראשון שלנו, איך אנחנו קוראים לו? העידן הראשון יכול להיות השקט שלפני הסערה, הנורמליזציה בעולם והדברים שקרו בעולם, לפני שהחייזרים פלשו ובכלל נתנו איזשהו סימן לקיומם. כי בהחלט יכול להיות שלפני שהחייזרים פלשו לכדור הארץ, הם נתנו איזה שהם סימנים. אוקיי, אז אני רושם השקט שלפני הסערה, והאם הוא טוב או לא טוב? וואו, זה ממש תלוי באיזה צד אנחנו. אני הייתי קוראת לו טוב. אנחנו אומרים שהוא לבן. כן. בסדר. בינתיים. והעידן הסופי, העידן האחרון, אני הייתי קורא לו גילוי החלל. יותר נכון, המסע האחרון. אוקיי, כבר עושים רעיונות בנושא הזה. המסע האחרון זה יכול להיות שבני האדם עוזבים את כדור הארץ, יכול להיות שהחייזרים עוזבים את כדור הארץ, אני קורא לו המסע האחרון, ואני טוען שהעידן הזה הוא עידן גם טוב. גם העידן. אנחנו נגלה האם הוא עידן טוב, למה הוא טוב בהמשך. כן. אוקיי. נצטרך לשחק ולגלות. בדיוק. עכשיו, מה שבעצם אנחנו עושים, יש במשחק 3 דברים שאפשר לעשות. אחד, עידן הוא בעצם תקופה, שבעצם יש בה המון אירועים. הוא יכול להיות אירוע ארוך, יכול להיות אירוע קצר, זה תקופות או עידנים יכולים להיות מאוד ארוכים, יכולים להיות אלפי שנים, יכולים להיות מאות שנים, יכולים להיות עשרות שנים, יכולים להיות גם שנה, אבל זה אירוע משמעותי וגדול שיש בו המון אירועים קטנים. אוקיי. הדבר השני, יש לנו אירועים. אירועים זה בעצם אירועים שקורים בתוך עידנים. לדוגמה, אם אנחנו נדבר על הפלישה שלנו, אז יש לנו עידן של פלישה גדולה, ואירוע
הפלישה אל אמסטרדם, לדוגמה. יש לנו אירוע שהוא הפלישה לאמסטרדם. ואז אנחנו נגלה מה קרה בפלישה לאמסטרדם. אני לגמרי יכולה לראות מה קרה בפלישה לאמסטרדם. כן. החייזרים אוכלים עוגיות. עם עיניים אדומות מדברים אל כל מיני חפצים אקראיים בעיר. ויש לנו צנות. צנות זה בעצם אירועים יותר קטנים שקורים בתוך האירועים, שהם בעצם כוללים אנשים, חייזרים, דמויות שקורות בצנה. צנה בעצם באה לענות על אירוע. לדוגמה, אם אנחנו מדברים על הפלישה לאמסטרדם, אנחנו יכולים ליצור צנה שתענה על שאלה, מה גרם להתמכרותם של החייזרים לסמים? האמת, אני חושבת שזה יהיה שהתשובה גם לזה מאוד ברורה. הם פגשו בני אדם. זהו. אז אנחנו צריך לבוא ולהסביר מה גרם להידרדרותם של החייזרים. מה גרם לחייזרים להתמכר לסמים. בדיוק. יש לנו שתי סוגים של צנות, אחת היא צנה משוחקת ואחת היא צנה מוכתבת. צנה מוכתבת זה בעצם אנחנו כותבים שאלה וכותבים לה את התשובה. צנה משוחקת זה בעצם אנחנו כותבים שאלה ואנחנו משחקים את השאלה. אנחנו בעצם אחד השחקנים, מי שכתב את הצנה בוחר דמויות, ובעצם אנחנו משחקים כמו במשחק תפקידים את התשובה לצנה. אוקיי, אז זה ממש משחק לכל דבר. כן, ממש משחק לכל דבר, וממש אפשר לבוא ולקבוע מה קורה, איך קורה, מה הדברים שקורים, וזה לא חייב להיות אנשים בצנה, זאת אומרת יכולים להיות אנשים, הבוחר שיוצר הצנה יכול להחליט שטוב, אני ליד הולך לשחק את המלך, ואת הולכת לשחק את ביתו של המלך, ואחד השחקנים הולך לשחק את האווירה. אוקיי. אווירה זה תפקיד שאף פעם לא שמעתי עליו. כן, הוא יכול להיות האווירה. זאת אומרת, יכול להיות ליצור קונפליקט, הוא יכול להיות מזג האוויר, לדוגמה. נשמע מעניין? אוקיי. אז אנחנו נשחק ונגלה? אז אנחנו נשחק ונגלה. בנוסף, יש לנו עוד שני דברים. אחד, זה העדשה, ואחד, העדשה. נתחיל מהעדשה. העדשה בעצם כל אחד מאיתנו מתחיל ובוחר מיהו העדשה ומה הפוקוס שלו. זאת אומרת, כל אחד יחליט מה הפוקוס שהוא נותן. ולכן בעקבות הפוקוס, כל אחד מאיתנו יכתוב את האירועים ואת הצנות ואת הגדנים שהוא רוצה, בהתאם לפוקוס. לדוגמה, אם נחליט שהפוקוס שלנו יהיה מוח כברת, אז כל האירועים, כל הדברים שקורים בסבב יתעסקו במוח כברת. אוקיי. האם הפוקוס צריך להיות רק נושא אבסטרקטי, או שהוא יכול להיות גם משהו קטן יותר? כמו למשל, הפוקוס הוא על הארמון באנגליה. לא, יכול להיות שהפוקוס יהיה הארמון באנגליה. אוקיי, אז הפוקוס יכול להיות כל מה שנרצה שהוא יהיה. אז אמרנו זה פוקוס, בנוסף יש לנו גם מורשת. עכשיו, העדשה בנוסף לזה שהוא או היא עושים את התור שלהם, בתור אפשר לעשות אחד משלושת הדברים, ליצור עידן, אירוע או צנה, הוא גם יוצר, חוץ מהפוקוס, או אירוע ובתוכו צנה, או עידן ובתוכו אירוע. בסדר? כן. ודבר אחרון, השחקן השמאלי, או במקרה שלנו זה כל אחד מאיתנו שלא בתורו, יוצר גם מורשת. מה זה מורשת? מורשת זה משהו שלקחנו מתוך מה שקרה בסיבוב, ויוצר ממנו או אירוע או צנה. לדוגמה, אם נחליט שמלכת אנגליה היא המורשת שלנו, אז אני לא העדשה,
ואת דוגמה החלטת שמלכת אנגליה היא המורשת, מלכת אנגליה היא הפוקוס שלנו, זאת אומרת, שאני לדוגמה החלטתי, אם לדוגמה מלכת אנגליה היא המורשת היא הפוקוס שלנו, מלכת אנגליה היא הפוקוס, ולדוגמה כתבנו על משתאות הפאר, או הסודות בארמון, או לדוגמה גילינו מתחזה למלכה, אז אני לדוגמה יכול לבוא ולכתוב אירוע או סצנה על גישתה הסודית של ההתחזות המתחזה למלכה עם יורש העצר ותכנון להרוג את המלכה. תמיד מתכננים להרוג את המלכה, לא? לפחות בשחמט. גם באנגליה. אז אלו שלושת הדברים. בואו נתחיל. אז האירוע שאנחנו נתחיל עם, את רוצה להיות ראשונה או אני אהיה ראשון? לך על זה. אני אהיה ראשון. אז אני כותב את סדר העדשה. אוקיי, אני רוצה פוקוס ראשון, נקרא לזה מיקוד. המיקוד הראשון, הסתננות לחיים האנושיים. ואני רוצה ליצור בתור העדשה עידן חדש, ואני קורא לו עידן הפלישה השקטה, ואני טוען שזה שחור. ואני בנוסף אצור אירוע ראשון, כי אני עדשה, והאירוע שלי נקרא המשתה הגדול של רומא. אני ארשום משפט, כל דבר שאנחנו עושים אנחנו כותבים במשפט. אם אנחנו נחזור טיפה אחורה, אז אמרנו השקט לפני הסערה, שקט לפני הסערה, מה אמרנו שקורה בו? התפתחות, לא, שקט לפני הסערה אמרנו שיש התפתחות אנושית, אנושית לפני הפלישה החייזרית, נכון? והעידן האחרון, אמרנו המסע האחרון, האנושות יוצאת, מגלה את החלל. את יודעת מה נעשה ככה? האנושות מגיעה לכוכב הבית החייזרי. מה קורה שם? אין לנו שמץ. בדיוק. העידן הפלישה השקטה מדבר על הסתננות החייזרים. איך נקרא להם? לגזע החייזרים. אני ממש רוצה להגיד אנדר, אבל יותר מדי המשחק של אנדר. בוא נקרא להם אומיקון? מה אתה אומר? אומיקון, אין בעיה. הסתננות האומיקון אל התחלת, יותר נכון. האומיקון מתחילים להגיע למוקדי כוח במין האנושי. סבבה? אז נקרא לזה המוות במשתה הגדול של רומא. בזמן שלטונו של הקיסר יקונוקוס הוא מארגן משתה גדול בעיר הבירה, הוא מזמין את כל הסנאט והאצילים, ואחד האצילים הוא בעצם אומיקון בתחפושת שרוצח את בנו של הקיסר. והאירוע הזה הוא אירוע שחור. מה את אומרת? מזעזע. נשמע מעולה, אבל מסכן הקיסר. אוקיי, ועכשיו תורך. את צריכה ליצור או עידן או אירוע או סצנה שקשור להסתננות לחיים האנושיים, ועכשיו הגדלתי לנו את מספר העידנים. אוקיי, אז אני יוצרת אירוע בעידן ההסתננות של האומיקון, הפלישה השקטה. לאחר מותו של בן הקיסר, הקיסר מתחיל לחשוד בכולם, והוא מכניס לחוק חיפושים גופניים על אצילים ועל כל אדם שבעצם מתקרב לאירוע גדול. איך אבל זה קשור להסתננות לחיים האנושיים?
לעובדה הזאת שגם האומיקרון צריכים עכשיו צריכים בעצם למצוא דרכים מתוחכמות יותר בשביל לבוא ולהסתנן אל המקומות הרגישים, אל האירועים הרגישים של בני האנוש. אוקיי, אז במשפט אחד, איך היית מנסחת את זה, את האירוע? אתה מבקש ממני לנסח דברים. אני מבקש ממך לנסח משפט. אם אנחנו אומרים שזה זה, אפשר לקרוא לזה החוק החדש? כן, החוק החדש נשמע מתאים. נקרא זה ככה יותר החוק הפולשני. אוקיי. והאם החוק הזה הוא טוב או לא טוב? החוק הזה הוא לא טוב לחייזרים. אז הוא שחור. כן. את יודעת מה? אני רוצה לעשות סצנה. אוקיי. וזאת תהיה סצנה משוחקת, כי בסוד 4 נושאים משחקי תפקידים. זה בדיוק למה אנחנו פה. והסצנה שלי תהיה, אני אעשה סצנה בצבע אחר, והסצנה שלי תהיה, השאלה שהסצנה שלי תעלה היא כיצד נחקק חוק הפולשני. זו השאלה שלי. שאלה מאוד חשובה. ואני רוצה שנשחק את הסצנה הזאת, כי למה לא? אין באמת סיבה למה לא. ודמות אחת שחייבת להיות היא הקיסר, דמות שנייה תהיה סגנו של הקיסר שהוא אומיקרון בתחפושת. דמויות הקיסר ואציל שהוא בעצם אומיקרון בתחפושת. מה את רוצה להיות? הקיסר או אומיקרון בתחפושת? וואו, זאת שאלה מתקילה. אני אלך להיות הקיסר. את תהיה הקיסר, סגור. אז אני האומיקרון בתחפושת, אז השם שלי הוא פרדריקוס. איך? פרדריקוס. פרדריקוס. אציל שבעצם אומיקרון בתחפושת. אוקיי. הסצנה מתרחשת במגוריו הפרטיים של הקיסר, הוא יושב ומצווה על הלבלר שלו לתכנן את החוק, שלפתע נכנס לתוך החדר פרדריקוס, אציל אנושי, יש לו שיער לבן, הוא מחזיק עץ בידיו, הוא צולע, הבגדים שלו מאוד מאוד מכובדים, והוא כזה, עוד קיסר הוא איתך, מה השמועות שעוברות בממלכה? שמועות? איזה מין שמועות עוברות בממלכה שלי? אדוני, המותו של בנך, זוהי אבדה גדולה. בטרם עת, פרדריקוס. מותו בטרם עת של בנך, הוא עוד יכל להיות קיסר אדיר שיכבוש ויגדיל את עוצמתה של רומא. כמו שהוא היה צריך להיות. כמו שהוא היה צריך להיות. אבל ההחלטה האחרונה צריכה לעבור את הסכמת הסנאט. והאם יש סיבה שזה לא יעבור את הסנאט? לאחר מה שקרה לבני, שנרצח בטרם עת באכזריות, בגלל שלא בדקו שעל אותו אדם הוא הביא איתו למשתה סכין. כמובן, אנחנו גם יצאו משלחות לאתר את הרוצח הנבזה. וכאשר יאתרו אותו הוא ישלם את המחיר. אבל על אף שהוא ישלם על מעשיו הבזויים, על אף רגע, לנשום. על אף שהוא ישלם על מעשיו הבזויים, איך בדיוק אתה יכול להבטיח זאת, פרדריקוס, לאחר כל מה שקרה? האם אתה באמת חושב שהסנאט ייתנו לעוד אדם להירצח? לעוד חף מפשע? אדוני, תקשיב. ההצעה הזאת לא תעבור בסנאט, אני יכול להבטיח לך. אני בהחלט מסכים שחוקי הצנע והכנסייה, זה לא יהיה לפי ראות עיניהם, אבל הביטחון שלנו הוא חשוב יותר. ואנחנו נפשיט כל אדם עד ללבניו הקטנים ביותר, בשביל לוודא שאינו נושא כלי נבזה שיפגע בחפים מפשע. לא, כמובן שלא, אנחנו
אנחנו לא ניתן לכך, כמו שאמרתי, שלחנו משלחת לאתר את הרוצח, אבל אדוני, לבוא ולהפשיט כל בן אדם שנכנס אל הארמון, הוא מעשה שאיננו יעשה. לך פרדריקוס, לך. אני מבין אדוני, כמובן. הוא מסתכל על הלבלר שכותב את הפרוטוקול של כל המאורע, הוא אומר, אני מבקש שדעתי תיכתב לפרוטוקול שאני התנגדתי, ואני מייצג כרגע את הכנסייה גם, שמתנגדת למעשה הנבזה זה, אבל אנחנו נקבל עלינו את הדין. אני הולך, הוד קיסרותך. והוא עוזב את החדר. מעשיו של הקיסר, הוא מתיישב בצורה דרמטית על הכיסאו, ופונה ללבלב. לבלר. אני לא באמת חושבת שמישהו ציפה שהקיסר בזמנו החופשי קורא את האיברים ומדבר אליהם. האמת ברומא זה די הגיוני, דווקא זה כן קרה שהפשיטו, קרתו איברים ודיברו אליהם, זה חלק מהגילוי עתידות שעשו שם. מה? אבל לא לבלרים, כבדים לא לבלרים. הם יהיו רואים בכבד, לא בלבלר. רגע, ברצינות, אנשים ראו בכבד? למה? זה היה הדרך, את יכולה לראות, זה מופיע גם בפרסי ג'קסון. בקיצור. אז אני רושם, הקיסר החליט בחוק, למרות התנגדותו של פרדריקוס. והכנסייה. התנגדותו של פרדריקוס, להפשיט כל אדם שנכנס לארמון. החוק עבר בסנאט, ופרדריקוס עזב את רומא בבושת פנים. אוי, פרדריקוס. אוקיי, אז אני עשיתי עידן ואירוע ואת הצנה, ומה שזה אומר, את יוצרת את המורשת שלנו. בעצם מורשת, כמו שאמרנו, זה ליצור או אירוע או צנה מתוך הדברים שקרו בסבב. אז מה המורשת? אוקיי, לדעתי המורשת, הכנסייה נוטשת את רומא, בעקבות החלטת הקיסר שבעיניהם היא בזויה ומפרה לחלוטין את כל האמונות הקתוליות. אוקיי, אז רגע, המורשת זה הכנסייה נוטשת את רומא? כן. סבבה. מה האירוע או הצנה? האירוע היא שלאחר שהכנסייה נוטשת את רומא, לאומיקרון הרבה יותר פשוט להמשיך להשתלט. הכנסייה הרי הייתה מאוד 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 חשובה באותה תקופה, והיוותה איזשהו קו הגנה, וקו ההגנה הזה עכשיו נעלם. אוקיי, האם האירוע הזה הוא טוב או לא טוב? הוא מאוד טוב לאומיקרון. הוא מאוד טוב לאומיקרון, אז הוא לבן. כן, אנחנו יכולים בצד של האומיקרון, אומיקרון שולטים. אנחנו בצד של האומיקרון. אני מזכיר שאחרי שעשינו את המורשת, העדשה עוברת לשחקן משמאל לשחקן הפותח, בגלל שאנחנו שניים, זה חוזר לחן. אז חן, מה המיקוד שלך? תזכיר לי שנייה מה זה המיקוד? כאילו, מה צריך להגיד במיקוד? מיקוד זה בעצם מה אנחנו רוצים שיהיה הנושא המרכזי של הסבב. אני רק מזכיר שהמיקוד תמיד חייב להתאים לטבלה, זאת אומרת אנחנו לא יכולים כן לבוא ולעשות דוגמה מיקוד של גיבור המושלם, או גילוי הנשק העתידני, כי הוא עדיין אנחנו כתבנו את זה בעשור. אוקיי, אז המיקוד הבא, לאחר שהאומיקרון די משתלטים על רומא, הם בעצם עוברים להשתלט על הערים האחרות של אירופה, תרתי משמע, אחרי החוק של רומא. אוקיי, אז המיקוד שלנו הוא השתלטות על ערים נוספות. נקרא לזה התפשטות האומיקרון. כן, מה שאת יכולה לעשות זה להחליט אם את רוצה שאת תהיי ראשונה להוסיף צנה, אירוע ובתוכו צנה או עידן ובתוכו אירוע, ואז לעשות גם את הדבר שלך, או לעשות את הדבר שלך, ואז אני אעשה ואז את תוסיפי את האירוע בתוכו צנה או את העידן בתוכו אירוע. הוא יכול להיות בעידן של הפלישה השקטה, הוא לא חייב להיות בעידן חדש.
אני חושבת, אני ממש מנסה לחשוב על איזה אירוע יכול להיות האירוע הראשון והפותח של ההשתלטות האירופאית. זה לא בהכרח אומר שסגרנו את העידן. לא, ממש לא, יכול להיות אלפי אירועים באותו עידן של הפלישה השקטה. יכול להיות שהפלישה השקטה היא גם כוללת את ההתפשטות, אנחנו לא יודעים. או שלאחר שהאומיקרון עוזבים את רומא, הם בעצם מגיעים לאי הגדול אנגליה, והמקום הראשון שהם משתלטים עליו הוא כמובן הארמון בבקינגהם, כי אי אפשר בלי הארמון של בקינגהם. אוקיי. אבל אם אנחנו בתקופת רומא, נראה לי שגילו, של מלכות אנגליה? סבבה, אני פשוט חושב שכאילו, יש לנו קיסר ונצרות וזה כאילו תחילת ימי הביניים, יכולה להגיד שזה פלישה לאנגליה, ויש שם זה, אלא אם יכול להיות שיש כבר מלך באנגליה לפני כן, זה לא סותר. אוקיי, אז אני חושבת שהיה מלך באנגליה גם בתקופת ימי הביניים. היה מלך באנגליה באמצע ימי הביניים, אבל את יכולה להגיד שזה עידן חדש, ואז את יכולה להגיד שזה קרה בעידן חדש, ואז אין בעיה. לא, אני אוהבת את העידן הנוכחי. אני אוהבת את העידן הנוכחי. אז הם פשוט פולשים לאנגליה. אז איך את קוראת לזה? הפלישה לאנגליה. מעבר לאגם. בסדר? לבן או שחור? לבן. האומיקרון מתרחבים. הם בהחלט מגלים עוד מדינות, ובסופו של דבר די נחמד להם שם. כאילו. איך הם מגיעים לאנגליה? חללית, אני חושבת שזה קצת בנאלי, לא? אוקיי. עוברים בעזרת ספינות. האם הם מסתננים כאנשים או הם מסתננים כעצמם? אני חושבת שעצמם, כי מן הסתם הם התרחבו לאנגליה אחרי שהם צברו הרבה מאוד כוח והרבה מאוד נוכחות ברומא. אוקיי, אז איך פולשים לאנגליה ומתחילים להשתלט על המקומות? אוקיי, את רוצה לעשות עוד משהו או אני אעשה בינתיים את האירוע שלי? לך על האירוע. אוקיי. הנושא שלנו, המיקוד שלנו התפשטות האומיקרון ברחבי העולם, ואני אחזור אחורה דווקא. אוקיי. אל העידן הראשון, השקט לפני הסערה, ואני אצור אירוע נקרא הניסיון הראשון, משלחת של חוקרי תרבות מגזע אומיקרון מגיעים למזרח קון ומגלים שם מלחמות בין הרומאים ליהודים, הם מחליטים להצטרף ליהודים ולהסתנן ביניהם ומקימים לעצמם יישוב חדש באזור הגליל, והאירוע הזה הוא לבן. אז בעצם האומיקרון התערבו במרד היהודים ולא התערבו, כי הם הסתכלו מרחוק ולא התערבו. נשמע מאוד מתאים לאומיקרון. כן, הם מחליטים לצפות במרד ולא להתערב. אוקיי, את רוצה לעשות את האירוע האחרון שלך או שנשאיר אותו לפעם הבאה? אני אומרת נשאיר אותו לפעם הבאה. מגניב? אני חושב שהיה אחלה, היה מאוד משעשע, היה מאוד מעניין, היה מאוד מצחיק. מאוד. בסופו של דבר הם חייזרים בימי הביניים, זה נושא מדהים, ואני בטוחה שנמשיך אותו, ואני מקווה שפעם הבאה גם נועם יצטרף אלינו. אז בהחלט היה לנו ממש נחמד, ואנחנו נמשיך לשחק בזה בתקווה שגם נועם יצטרף אלינו כמו שאמרנו, ושנוכל להמשיך לחקור
מה האומיקרון עוד עושים בימי הביניים, חוץ מלהשתלט? נתראה. להתראות! ביי. תודה רבה שהאזנתם לפודקאסט המנחה מהבית השכן. פודקאסט הופק על ידי אלעד לרנר, חן בכר ונועם בלומנפלד. המשך יום טוב.